עכשיו נראה את טלי גוחמן שעומדת להראות לנו משהו מדהים בטירוף, וכמובן שאתם צופים בזה עכשיו, אז גם אני די בטוחה שגם תחשבו ככה, אז בואו נקבל אותה. היי, אתם בטח זוכרים אותי בסרטוני האימוג'י שלי. מי שלא מכיר, אני טלי גוחמן, ואני גם גרושה וגם מאוד אוהבת אימוג'י. אז היום אני אראה לכם. ספרי לנו על עצמך. אני התחלתי מהדבר הזה מאז שהייתי בת 5, עכשיו אני בת 18, אז בואו אם אתם חושבים שאני כל כך נמוכה, אז זה לא נורא, כי ככה יכול להיות גם ילדים בגיל הזה. יש הרבה ילדים בכיתה שלי שגם בגודל הזה. סליחה שאני תוקעת אותך, אבל זה נכון. היה לי חברה בגיל 18 שהיא נראתה ממש קטנה, כאילו היא בת 3. זה יכול להיות או מחלה, או שהיא פשוט לא גבוהה, בגלל שההורים שלה לא גבוהים, והיא לקחה את זה מההורים שלה. את לקחת מההורים או שחלית במחלה? אני לקחתי מההורים, ההורים שלי ממש לא גבוהים, אבל מתי שהלכתי לרופא, מתי שאני כזאת קטנה, בת 18, אז הרופא אמר שבסדר, שזה יעבור. בגיל 18? אז בוא נתחיל בתרגיל. יאללה, בוא נתחיל. לפני זה תספרי לנו איך קראת לתרגיל הזה. בתרגיל קראתי העמוד הגבוה. בסדר. בוא נתחיל. נתחיל עם עמוד קטן או עמוד גבוה יותר? לא בתוך התשובה הוא רושם לי, אז רשמתי את הכל. אוקיי, בואי נסתכל קודם מה הגודל של העמוד. אוקיי, זה גבוה, אבל בשבילך לא, אז לא. ראינו, קצת בשחור בגלל שאנחנו בכל זאת בחוץ ויש שמש קצת למעלה, אבל עדיין אנחנו יודעים שזו את. עכשיו לעמוד הגבוה. אוקיי, בואו נראה קודם איך הוא נראה. וואו, בואו נראה אותך מטפסת. בבבבם, בבבבם, בבבבם. והיא מטפסת. והיא מטפסת בגדול. והיא מטפסת! יפה! עוד דקה היא תהיה כבר למעלה. עכשיו את יורדת או עושה איזה טריק? טוב, תלבשי נעליים. טלי. מאיפה לקחת את הכישרון הזה? מהחוג, מהשהייתי 5, 13 שנים בוטילים. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. אנחנו בטח זוכרים אותה בכל זאת כל מיני סרטוני אימוג'י, אני לא יודעת איך אומרים את זה. וזהו, נתראה בפעם הבאה. ביי. ביי.